מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם ויצחק ויעקב, משה ואהרון ויוסף ודוד ושלמה, הוא יברך וישמור וינצור וישלח רפואה שלמה לבנימין בן צחלה, זכות ספרי תורה, זכות כל היום הקדוש הזה, שנה רבה, זכות כל המתפללים והתקירת התורה וכל התיקונים שקראנו, אורך ימים, רושדות חיים, ושלום יוסיפו לנו ולכל עם ישראל. ולגידי. לגידי שהתחתן במהרה. או, שגידי שהתחתן במהרה, ואתה חושב במהרה. הבן של פרח. אורך ימים, רושדות חיים, ושלום יוסיפו לנו, יחזור לביתו בריא ושלם. כמו שהיה, יחזור בעזרת המהרה, מתחזק בתשובה של מה מעשים טובים, וכן ירצון, ונאמר אמן.